היי, כאן יריב. היום נדבר קצת על למי כדאי לתת מתנות הוקרה. האמת היא שרוב המתנות ניתנות מתוך הרגל. מי שהיה לפניי נתן מתנות כאלה וכאלה, בזמנים כאלה ואחרים, ולרוב אמרו לו שככה או ככה. לרוב אין ממש עצירה וחשיבה מה מיועדת מתנת הוקרה ליצור. מה באמת יגרום לכך שהמטרה תושג? הנושא רחב ועמוק, אבל אנחנו ניגע היום בנקודה אחת שפעמים רבות קל לדלג מעליה. לפני 25 שנים עשיתי מילואים תעשיין צעיר, שהיה אז בן 30, בשם פישר. פישר נכנס למפעל לקבלי חשמל שאביו הקים ביבנה והפך אותו לאימפריה משגשגת. האימפריה הזו נמכרה בהמשך לחברת כבלים בעשרות מיליוני שקלים. באחת הנסיעות שלנו יחד דרום על הקו בערבה, ביקשתי ממנו כמה טיפים להצלחה. בדיוק חזרתי מארצות הברית ונכנסתי כשותף פעיל במפעל מתכת בתחום הברגים. פישר סיכם בדייקנות מדהימה את אחת התובנות הכי משמעותיות שאני מכיר. תשמור על הספקים שלך פי 100 מאשר על הלקוחות שלך. האמת היא שהאמירה הפתיעה אותי לחלוטין. ופישר הסביר, כמה לקוחות יש למפעל שלך? ואני עניתי, כ-360 לקוחות, מתוכם כ-90 פעילים מאוד. ואז הוא שאל, וכמה ספקים? חשבתי לרגע ואמרתי לו כ-8, ומתוכם 3 משמעותיים. והוא שאל, ואם אתה מאבד ספק ותיק אחד בלבד, אחד כזה שמכיר אותך, ואתה מכיר אותו, אחד כזה שאתה פשוט שולח אליו הזמנה, והכל מגיע בדיוק כמו שאתה צריך, בכמה ייפגע השירות שלך? באותו רגע ראיתי את העוצמה שספק טוב יקנה למפעל שלי, והבנתי כמה אנרגיה נדרשת לבנות מערכת יחסים טובה עם ספק חדש. מאז אני מקפיד לשמור על יחסים מעולים עם הספקים שלי. להרים להם טלפון ביוזמתי ולומר חג שמח. אני מגיע אליהם אישית פעם בתקופה ויושב לשוחח ולהכיר אותם. ואם אני באמת רוצה לפרגן להצלחה שלי, אני מתארגן ומגיע אליהם עם מתנת הוקרה. תתפלאו כמה אושר ואושר הפעולה הפשוטה הזו גורמת וכמה שני הצדדים יוצאים ממנה נזכרים. אם אהבתם, תרשמו תגובות ונתראה בקרוב.